תגידו לו מזל טוב, קונגרטוליישנס ויאללה. יאללה, אש. מה, הם במצב לא רע בכלל. אתה יודע איך אני שובר עכשיו את הלב ל-800 צופים פה? איך? צופה באנגיים בזנגי ולא בפוקוס. עד עכשיו הם לא רקדו לנו פה, נכון? לא, לא רק... הוא הבטיח לי כמה ריקודים טוב אולי במשחקים הבאים. סתם, טוב טוב מאוד אבל שומרוק. אז יאללה, 250 בבוב, זה סבבה לגמרי, אבל זון הבא הם כבר יהיו צריכים לחפש. אפילו אולי בזון הזה, אבל בקטנה. מאמין שעוד איזה 50 דמג' ונראה לי זה מספיק להם. אתה גם שם את המיוט על זנוקס ומייטיס? כן. יופי, יש עליך, תותח אתה. כל הצ'אט שימו מיוט עליהם. מה, מייטיס, מה? אני בשוק, חי עדיין, הפוקו הזה והמרצ'ין הזה חיים. כן, הוא הרים אותו, הוא עושה גם קיל. אני בשוק עליהם. עכשיו הם עוד יחשבו שהם עוד אמיצים לבוא לפה. אולי אבל הם בכוונה לא רצו עד כדי כך להגריף אותו בשביל להגיד להם יאללה, הכל טוב, תקדמו, תנו לנו את הפורקאסט כל ראונד, כל משחק. יאללה. כרגע טופ 40, 26 טימים, מתחיל להשיג טופים מעכשיו. מעוד קיל אחד ועוד טים אחד שמת. היידה הם כבר, יש להם פורקאסט, כן, הם הולכים כבר לזון הבא, כנראה הכי קרוב אליו. סטי מצד ימין שלו. הנה, נכנסו לזנגי, צ'יל. יש להם עדיין 1000 פניות לפוקוס ו-1060 ל... יש להם 2040 פניות בקיצור. יש להם מלא מאץ, נראה לך מחפשים רפרש. כן, יש פה את סטי וקאמי, סטי 1 HP. קאמי פרי שילד. סתם. יאללה, יאללה. הם מחפשים, כן, פוקוס כל הזמן מחפש. כל שהוא מחפש אותי בקרייטיב שאני הורג אותו. נראה לה. מילד. וואלה, אני מכיר אותו, נראה לי מזמן. אריזונאי. מכיר? תראו את כל הנובים פה. יאללה, הם קיבלו זון צ'אט, W. כן, כן, ברור, הם אלו. ברור. שים אותם. האייגרון, מי באייגרון? שיסתכלו. מי אלה? לא יודע. לא ראיתי את השם. גם אני לא הספקתי כבר, רק קינג משהו. הרבה ימותו פה. היידה, 830 צופים. פוקוס נחשב. מתחיל עכשיו אנד גיים. היידה. טרולקס שם למטה, ביחד עם צ'יקו. תן בו. פגוע בו 40. 200 בבוב, הם במצב טוב, הנה הוא משיג עוד, 250 בבוב. היידה פוקוס יורה בקיר, בלי להסתכל. שידים. עוד שנייה 900 צופים, עוד שנייה 1000 צופים, 2000 צופים, היידה. 130 בבוב, הם הולכים לזון. בוא נראה, שמע, הם חייבים להגיע. אימא'לה, זה מקום, אחד המפחידים. הם הולכים אייגרון. לא, בסדר, בצ'יל. אם הם הולכים אייגרון הייתי תופס מהם. עכשיו אני לא תופס מהם. מנסים. סתם. 850 צופים. כולם אני הייתי... מה? לא מראה את הנקודות של הפלייסמנט, אחי. בסדר, זה באג, לא נורא. אפילו שגם טופ עדיין 23, אתם מתחילים מ-25 מכמה? 5. לא נורא, זה גם הכל טוב. וואי, הם צריכים סרט. זה לא משנה הפלייסמנט, משנה איזה. הם עכשיו מחפשים סרט. הם 50 בבוב, אני מאמין שהם ישיגו עכשיו, כי הם באייגרון והם יכולים להסתכל יחסית על כולם. נראה לי הם מנסים... מה זה? מה אני רואה? יש פה לאנץ' פשוט. אתה מבין שזה איפה שהם נלחמו עם מרצ'ין ופוקו הזה? פאקו הזה. אחי, הם אשכרה, איפה שהם התחילו את המשחק, הזון נגמר פה, זה מטורף בשבילם, בגלל זה יש להם גם מלא מאץ. 30 בבוב, אבל הם חייבים להשיג סטרומסרד. נתקע לנו הפאקינג משחק. היידה, יופי. נשים רגע הילוך איתי לשנייה. נייס. כרגע אין סטרומסרד, זהו. בתכלס אין סטרומסרד עכשיו, הכל טוב. מלא מתו שם מהלוגרן לאייגרון, שתדע. כרגע הם טופ 14, זה מטורף, הם יכולים להביא פה ווין. תשמע, לוק יש קאפ, יאללה. וואו, מקבלים זונים, אחי. מלא, תשמע איזה התחלה. הם כרגע לדעתי כבר יש להם את ה-30 נקודות, לא? יש להם טופ 14, בטח, יש להם יותר קשור. הבנתי, טוב, אחרי זה נראה. כרגע טופ 12 זה מה שחשוב, מלא מתים. והם צ'יל של החיים, ויש לו 3 מתקיטים לזנגי. 3 מתקיטים, מצוין, ו5 כאלה. זנגי מחפש פה קילים ביחד עם פוקוס. הפילו 2 בתוך בוקס לו, הוא קופץ על האנצ'פד בלתי נראה. לא, נייס. אין לפוקוס מאץ. יש לו מאץ. יש לו מאץ, הוא פשוט לא יכול לבנות בגלל האנצ'פד. אימא'לה, אם הוא עמד שם. וואלה, שני לוול. אימא'לה. הלו. הם הורגים פה מלא, מה אני רואה? נייס, הרגו עוד אחד. טייר, באפו, לא, הרגו את פוקוס מאחורה, בוא נצפה בזנגי. כרגע הם איזה 3 קילים, טופ 10. יש לו הרבה מאץ, יש לו מתקיטים. הוא
חוזר ללוט פה נראה לי. נייס אחי. חוזר ללוט, let's go. אימא'לה זה גם... מה יש לי שם טראפיטי? תשמע תראה את הלוט. קח פיג אבל... טוב הוא לא רוצה פיג כנראה, יש לו מדקיט עוד אחת כנראה. יאללה, מלא מצ, יאללה. את הקליץ'. יש לו 4 מדקיטים. זה מטורף. טופ 7. כרגע אנחנו 910 צופים, מי מלא. נייס. שימו סף עליי, דחוף. דחוף. יאללה, אם זנגי פה, ננסה להקליץ' כמה שיותר נקודות. תשמע, כרגע הם כבר כאילו... יואו. הוא יכול לא, אין לו. ללכת כן, הוא 300 פניות. אבל עוד שנייה יקפצו לו לבוקס, הנה. צריכים לקפוץ לו לבוקס. הוא הולך לעשות מדקיט. לא. הוא חי, עלו? חי. כן, הוא חי. הוא חי, נייס. אבל הוא מספיק לשים עוד מדקיט? כן. טופ 6 כרגע? אוי, לא. הוא מת. אבל זה על הגבול. נייס, טופ 5. הוא יכול להספיק עוד מדקיט. ג'י. טופ 3 אחי, טופ 3. טופ 3. לא, אני מקווה שזה קופירייט, אני אעצור את זה. יאללה, 1050 צופים, כל מי שיכול שימו סאב ולייק שלי. כרגע זה לא השחקן משחק, זה השדרן משדר. סתם. אני מת, אגסי, תראה מה אני שולח פה. רגע, נראה איך נסתר, זה חשוב. תראה את זה אחרי זה ללייב. יאללה. טופ 24 הם התחילו להשיג טופים, יופי. אוי לא, זנגי, איך זנגי בית? הלו? לא. יופי, שירים טוב. מצליח, מבטיח. יופי. ממה הוא מת? אני לא יודע. רגע. יופי. נשמע זון חסר. תשמע, איזה רסם. 1070 צופים. יש לנו פה את השחקן הישראלי פוקוס. מי שלא יודע, וזנגי איטלקי שלט. איפה הוא שם מדקיט? שיביא לו מיניס ביג. טופ 18 כבר, יופי. משיגים טופים. שימו סאב ולייק, 1000 צופים, יאללה. יאללה, לייקו שם מסך שחור. 500 צופים או מסך שחור? יאללה, שמתי מסך שחור. ביי, 10, 9, סתם, לא יודע אם אני אקים, יאללה. הלו? צ'יל. תגיע פה למטה. שימו לוק 2 צ'אט. יאללה, קפוצו לו. לא, אבל הם במצב טוב, אלה שמולם הם פול HP וזה. נייס, תראו קצת. כמה פניות הוא? 180 ו-70. 250 פניות. נייס. זה לא. יופי, זנגי הרג. זנגי יש לו 200 פניות, יש להם 400 פניות, יחסית בסדר. טופ 16, הם כבר עושים מלא טופים וזה מצוין. 30 נקודות כבר, שיהיה מקום ראשון, זה טוב. מקווה שהם עשו עדיין טופ. הופה, יש מעליהם את פאנג'ן. אורקדיה פאנג'ן. מה? פנאג'ן, נכון, סליחה. למה, הרגו פה עוד אחד? כן, זה קיל שלהם. נייס, 3 קילים. נייס, יש לו 400 פניות. שמע, וואו, אחי, סטי מה... לא, סטי הרג את זנגי. נאלס. קפוץ אליו, לא, הוא מלך לו למעלה. איזה משוגע. יש לו עוד 200 פניות. יש הרבה סולואים יחסית עכשיו. יש לידו מישהו וואן, רק אם הוא היה יודע את זה. אולי לך תגיד לו, אתה לידו, אתה חלק לידו. לך תגיד לו שהוא וואן. רזי, לך תגיד לו שהוא וואן. רזי. נייס, התחיל מדקיטים. יופי, הוא 0 פניות, לפחות הוא יעשה פה עוד כמה טופים, אני מאמין. אי מלא. אני רואה שם את צ'יקו מרחף. נראה לי זון חוזר אחר, אתה יודע? לא יודע. לא, זה בסדר, יש חצי דקה, זה זון אחר. טופ 7. נייס. מה אני רואה? הוא לוקח לגמרי. אחי, תראה כמה טופים הוא עושה. טופ 5 כבר. נייס. אימא'לה, 60 נקודות הוא עשה כבר. אימא'לה. הוא חייב לרוץ אבל לא? יש לו... לא, אייקרון. אימא'לה, איזה גבר. תשמע, טופ 4. זה אלוף. לא, רק אם הוא לא מקבל את הפאמפ טייסון
קל בזה. בסדר, לייב הבא שאני אשדר אותו, הוא יביא לי כבר כזה שאני יכול לסגור את הצ'אט, כן, הכל טוב. אני אדאג, לייב הבא, אל תדאגו צ'אט, נשדר לכם כל הזמן את פוקוס, עליי, או ביוטיוב שלי או ביוטיוב שלו, אבל כל הזמן אני אנסה לשכנע אותו שנשדר אותו. איזה אלוף הוא באייקראונד, תשמע. הם קון עכשיו מקום ראשון, אבל בעזרת השם איכשהו הם ימותו ארלי, אמן. פוקוס זה משחק מטורף. אמן. בכמה הם רחוק מהם? נקודות? 30 פוינט. 20? 30. זה לא כזה הרבה. כן, מכל קרים זה 4, כן? כן, נכון. הם הביאו עכשיו טופ. אל תגלה. לא, במשחק שעכשיו. הבנתי. בסדר, לילה. כן, הביאו טופ 2, זה הבעיה. אנחנו רק יודעים ש... אין זה, יש לכם גנים של אלופים, אז מה? צ'מפיונס. ליאן אחי. יש, הייתי תרגיל אחי. מחר אני גם יהיה לך כיף, אני אשדר לך גם. אבל תהיה טוב, אל תהיה קרוב. אני גרוע, מה אני אעשה? אפילו שזה לא תלוי בך, זה תלוי בדוד שלך. צ'אט 1200 צופים. שלא יקפוץ לבוקסים. זה נוסף ולייק. צ'אט, כרגע הם התחילו למשחק טופ 5. אם הם מנצחים את זה, הם עולים למקום שני ויכולים לעשות היסטוריה. אני לא יודע אם מישהו ישראלי בכלל סיים את הרב טופ 30. פוקוס וזנגי לוקחים באייקראונד. מה הטופ הכי טוב של ישראלי בקשקאפ? מה? שתדע שיש פה 1200 אנשים, ויכול להיות סיכוי גדול מאוד שגם יש פה הרבה לא ישראלים, שתדע. יואו, צ'אט. דבר אליהם באנגלית, רינזי. הלו, קוץ' בוב. סאבסקרייב. אל ישראל, אל. וואו, אחי, איזה אשכרה בפאקינג אייגראונד. הם בפאקינג אייגראונד. שמע, יעשו גם פה כאילו. אחי. וואו, אחי, איזה אלופים. אבל תגיד, צריכים להרביץ לפוקוס ממני על זה שהוא בא לפה ונותן לנו ספוילרים. היית מה הוא כתב או שלא היית פה? הוא אמר, כי דיברנו פה על אם הוא מנצח, דיברנו פה על אם הוא מנצח אז אני פותח מצלמה או משהו. אז הוא כתב, כן, אם הבאתי ווין אתה פותח מצלמה? רנזי עשה באיזה קשקאפ טופ גבוה? לא, הוא עשה ב-FNCS, הוא לא עשה בקשקאפ. נייס. סטי. קאמי 1 HP. לך תגיד לו. בום, הרג את קאמי. בום, הרג את גאביקס. זה תלמילת. נו. מה? נייס, הרג. מה אני אומר? הרג את קיארו? יואו! מה אני רואה? אחי, איזה שחקן בנצפת בזנגי, בדוש לו. ביזנס נתקיט? נייס אחי, והוא 7 קילים. כבר יש להם בערך 18-14 פוינט, משהו כזה. מה יש לך? קיל זה 4, יש להם כבר כאילו... קיל זה 4? כן, יש להם רק לפי הקילים שלהם. יש להם על זה בערך 20 פוינט. ממשיכים לעשות רוטט לזון. אחלה רוטט של פוקוס. לקח מידגאונד, השאלה אם זנגי יגיע אליו ולא ימות. בדיוק, זו השאלה. כן, זנגי איתו בבוקס, יופי, הוא עולה. פוקוס 700 מאץ, כמה זנגי מאץ? כמה זנגי מאץ? רגע, 550. 550, יש להם 1000 מאץ כולל, הם יעשו טרפים עד סוף כל הזון אחי, והם לא יפרצו בן אדם אחד אפילו, שלא יפרצו מזה. מחפשים ריפרש? בום, רואים את הבן אדם? זה לא סים? רואים את הריפרש? לא. טוב, פוקוס. נייס, הוא ימשיך לעשות פה פשוט טרפים, כן, ממשיכים קדימה, שם בוקס, זנגי רץ עליו, נייס של פוקוס, הולך אחריו, זנגי שם עליו HP, 400, 300 לזנגי, 500 לפוקוס. ממשיכים לעשות טרפ, הם לא חייבים ריפרש, הם חייבים להיות ביחד, להישאר ולפתוח פשוט למטה ללוזרום ולהסתכל מה הולך שם. תגיד באנגלית, כי יש עכשיו מלא צופים אירופאים, תדבר באנגלית, תקריא ברוסית, אז ברוסית פרש. Okay, Zangi here, topping to zone. רוסית. He's topping right now. They're trying to get a refresh. Dyson.
Tyson getting sprayed. Julie is fucking heal-offing out of zone. Oh my god, the zone goes back. Oh my god, 7 mats for Focus. They're trying to get a refresh. They're just jumping in. They're getting griffed in the box. Oh my god, Focus. No. Focus is dying. Zangi solo. One mat. What is he gonna do? 1 mat, he's doing an heal off. Popping the med kit. Oh my god, Doing an heal off, taking so many points. Oh my god, זה כמות. He's chilling, he's doing a med kit, top 8 right now, 10 people alive. Oh my god, שכולם ימותו. Going to die. 10 people alive, all is dying, all dying. Zangi's כולם gonna סולאים, go to כולם zone. סולאים, כולם Everyone סולאים. solos. Everyone is solos. He's going to zone, someone is jumping on him. Oh my god, Is he gonna survive? nice. He's jumping top 6 on solos? On him? Oh my בוא god. נראה אם זה מספיק לעשות ליב, לעשות ליב. Oh my god. Is it going to be enough? Is it going to be enough for Focus and Zangi? Are they gonna take the top 1? We don't know. Oh my god. Oh my god, guys, we don't really know. Are they top 1? Are they top 2? Are they top 3? Are they FNCS finals? Oh my god, and? No, no. Oh my god, Kami and Seti with the clutch. 3 points away from Focus and Zangi. If Zangi did that kill over there in the low ground, he would won the game. Oh my god. Oh my god. משחק אחד שהם לא עשו פוינט, זה משחק אחד. Oh my god. לא מאמין. That kill. Take אבל זה them מטורף, נתן זה מטורף. $1,000 out.